אנחנו שומעים את ציפי לבני ב-CNN, אנחנו שמענו אתמול את נגיד בנק ישראל ב-CNN. נגיד בנק ישראל זה פשוט לא יאומן, זה פשוט לא יאומן, בדיוק אני רציתי להתעכב איתך על זה. נגיד בנק ישראל שבא ומתראיין ברשת זרה וזורע פחד ואימה, כאשר אנחנו יודעים במדויק איך השווקים עובדים, איך רוב הסיפור הכלכלי זה סיפור פסיכולוגי מאוד, והוא בא ואומר, אנחנו בסכנה, יש סכנה, והוא אומר את זה ב-CNN, בבמה הכי גדולה שיכולה להיות. האם אנחנו יכולים, חוץ מעשה טוב, שזה ברור שאנחנו צריכים בכל שפה אפשרית להגיע ולהסביר, אבל יש אפשרות לעשות סור מרע, זאת אומרת, איך אנחנו יכולים למנוע מהתופעות האלה לקרות? רק באמצעות הזה, שוב פעם, הסברה לנזק שזה גורם לנו במישור הבינלאומי, ולא רק במישור של הקרע והשיסוי הפנימי במדינת ישראל. להביע דעה זה לגיטימי, לומר ביקורת זה לגיטימי, אנחנו מדינה דמוקרטית ואנחנו באמת עושים את זה וזה בסדר וזה לגיטימי וזה מותר, אבל ללכת ולעשות את זה בערוץ תקשורתי זר, שגם ככה ה-CNN הרי ידוע כערוץ שהוא מאוד לא פרו-ישראלי, ותמיד אנחנו הרי חוזרים ומפצירים על כך שב-CNN רואים דברים תמיד בצורה מאוד חד צדדית, בצורה שהיא לא פרו-ישראל, ללכת ודווקא שם לבוא שוב פעם ולראות בתוך הנגמש. אני חושבת שהדרך הזאת היא פשוט מאוד מזיקה והיא לא נכונה, מה גם שאין לו את הסמכות החקיקתית והוא גם לא אדם שנבחר בזכויות, בבחירות דמוקרטיות. אני חושבת שזה גורם לנו נזק חמור ביותר, ואני חושבת שכחלק מאזרח במדינת ישראל הוא בעצמו היה צריך להבין את המשמעות של כך, מה גם שאני סבורה שהרפורמה לא באה לפגוע בדמוקרטיה, היא דווקא באה לחזק את הדמוקרטיה. עכשיו על זה אנחנו יכולים אולי כן או לא להסכים, אבל לא ללכת ל-CNN ולזרות שם זרירי פחד והיסטריה שבסופו של דבר יפגעו בנו בזירה הבינלאומית מול משקיעים, מול נציגי מדינות שונות. עכשיו אני חושבת, בהמשך לשאלה הקודמת שלך, שאותן מטרה של אותם מפגינים בחול אגב, היא בעצם לפנות לא רק לראשי הקהילות היהודיות המקומיות שם, או לראשי הערים המקומיים, המטרה שלהם היא לפנות לראשי אותן מדינות, בכדי שהם יפנו לראש הממשלה נתניהו ויפעילו עליו את הלחץ. זאת המטרה שלהם. המטרה שלהם היא בעצם להכניס גורם מקומי, שבעצם יפעל מתוך לחץ בנתיב ישיר מול ראש הממשלה נתניהו, וזאת המטרה שלהם. אבל אנחנו גם ראינו מצד שני ללי שהם לא רבים, כן? לא מדובר שם בהפגנות של רבים והמונים, כן? הכמות שלהם היא לא, תודה לאל, כן? אבל אני באמת חושבת שהנזק הוא נזק מאוד מאוד חמור, כי המטרה שלהם היא בעצם להחמיר ולהגביר את טבעת המצור סביב בנימין נתניהו, וליצור איזושהי תחושה של אנחנו רודפים אחריך. לא משנה לאן תלך, אנחנו רודפים אחריך, ובעצם באופן כזה, גם באופן ישיר וגם באופן עקיף, ליצור בעצם לחץ על ראש הממשלה נתניהו. מסכימה מאוד. האם אנחנו צריכים עכשיו להיערך לכך שהתופעות האלה יסכנו אותנו? בסדר, מבחינה בינלאומית אנחנו רגילים לזה שהעולם מבקר אותנו ואת המדיניות שלנו, אבל מבחינה כלכלית, איך את רואה את הדברים? זאת אומרת, מה יכול לקרות מבחינת זה שעוד פעם, נגיד בנק ישראל מתראיין, אומרים לנו שכל מיני שווקים ככה עומדים לצאת מההשקעות שלהם אצלנו, האם את חושבת שזאת תהיה נקודת החולשה שלנו? כי התחושה שלי היא שכל עוד אנחנו נמצאים במישור האידיאולוגי, אז אנחנו נורא חזקים ואנחנו מכירים את האמת ואנחנו יודעים את האמת. אבל ברגע שאנחנו חוששים שהכלכלה שלנו תקרוס כתוצאה מהדבר הזה, אז יש כאלה שאומרים וואלה, בוא נעשה צעד אחורה, בוא נעצור. מה את אומרת? אז התשובה שלי לשאלה הזו שלך היא גם מתחברת לשאלה הקודמת שלך, מה הפתרון ואיך אפשר להימנע מכל התסבוכת המסוכנת הזאת שדיברנו עליה במישור הבינלאומי. אז תראי, אני לא כלכלנית, אני לא מתמחה בכלכלה, אני כן משפטנית, אבל אני יכולה לומר לך שאין לי ספק שדווקא כאשר נגיע למתווה
שכמובן שהמטרה היא שהוא יהיה מוסכם ככל הניתן באופן רחב ביותר, אבל ברגע שנגיע למתווה ברור, שהוא יהיה יציב בחקיקה, אזי זה כשלעצמו ייצור יציבות, והיציבות הזו תגביר את היציבות בכלכלה. הכלכלה אוהבת יציבות. וברגע שאנחנו כן, אני דווקא חושבת שלא צריך לעצור את החקיקה. הממשלה הזו רוצה להתוות מדיניות בחקיקה, והיא רוצה להמשיך את החקיקה קדימה, וזה לגיטימי וזה בסדר. דווקא ההתמהמויות הללו, הקריאות מצד האופוזיציה לעצור את החקיקה, הם אלו שעוצרים את היציבות. וככל שאנחנו לא נתקדם ולא נתווה מתווה חקיקה ברור, יציב, אזי זה מה שפוגע בכלכלה. הכלכלה צריכה יציבות. ואני מאמינה שהדרך היא כן בהידברות, הידברות היא ראויה, ההידברות היא מבורכת, אבל לא כוחנות ולא איומים, ואנחנו לא נכנע לאיומים, ואנחנו ממש לא מגיעים מעמדה של חולשה, אנחנו בהחלט מגיעים מעמדה של כוח. אנחנו מפלגת השלטון, ואנחנו רוצים להתוות מדיניות, שכבר, אגב, גם ממשלת לפיד, וגם גדעון סער בזמנו, קראו לתיקונים בדיוק כאלו, ברפורמה משפטית.